שלום שחר, אני גלקסי S22. ואת מדברת איתי. את מוכנה לשבור מוסכמות? זה מוזר, זה אני מתה. בשתי מילים, מי זאת שחר חיון? משוגעת, אמיתי. שחר חיון או עומר נודלמן? זה לכלוך, תקשיב. שחר חיון או בר זומר? איפה תהיי בעוד 5 שנים, 5, 4 ימים ושתי דקות? קל שנשואה. אני מוזמנת לחתונה. ברור. קולו לא לא. במה את יותר טובה? קפיצה לרוחק או קפיצה למסקנות? קפיצה למסקנות כליל. בואי נצלם דואט לטיק טוק ביחד. חזרי אחריי. גנן גידל דגן בגן. דגן גדול גדל בגן. דגן דיגן דגן דגן דגדין דין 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 דין. את מפחדת מהחושך. וואו, אני ישנה רק עם אור. מה הקטע? תדליקי דחוף. המצלמה שלי מצלמת ממש טוב בחושך. זה בחושך. וואו, המצלמה מצוינת. תודה שחר. את יכולה לקחת אותי איתך. ברור, יפה שלי. בואי.